ניקו? וואו! כל כך כיף לחזור הנה! בפסח הקרוב, אלו הכוחות המעופפים! החלום הגדול של ניקו אהיה הטייס הצעיר הכי טוב שהיה! יתגשם סוף סוף. ניקו, זהירות! תעצור תכף ומיד! מהיוצרים של אופס, בול הגיע המבול. קוראים לי סטלה. מאז שהייתי קטנה חלמתי להוביל את המזחלת של סנטה. רק חייל צפון אחד בכל פעם רשאי להפוך לחבר בכוחות המעופפים. אנחנו נעשה הכל בשביל זה. צאו! אין לך שום סיכוי. אתה מסוגל! ניקו, ניקו! איפה המזחלת? היא נעלמה! בלי המזחלת אין חג מולד. מה? אוי לא! הצטרפו לניקו המזחלת היא שלנו. למשימה בלתי נשכחת, תראה לי מה אתה יודע! עם חברים ותיקים וחדשים. אין לנו זמן לבזבז! הכל בסדר? אנחנו בטוב, תהיה רגוע. אתם? כיף פרסה. בוא נראה אותך. זה היה פשוט. קול? אני יודעת. אני אוהבת את מה שקורה כאן. ניקו עף על הזמן. אתה אולי רוצה לזוז לי מהדרך, גבר? תסלח לי, אוגל? רק רגע אחד! כן? אני למינג! בקרוב בקולנוע.